מטומטם אני, איזה מטומטם. למה אני כזה דפוק, למה? אבל תמיד השכל בא אחר כך. למדת מזה לפעם הבאה? לא. ככלב שב על כאו, כן כסיל שונה ביבלתו. אני יכול לראות אנשים הרבה עם תאונות באופנועים מרוסקים, חתיכות. חיברו לו פלסטיקים במקום אצבעות, חיברו לו, שמו לו במקום עין, שמו לו גריש של אבוקדו. כל יום שמים לו משהו אחר, עשו לו פחחות צבע כל הגוף. הבן אדם הולך ככה. מה הוא אומר לי? כבוד הרב, באמא שלי, אתה יודע על מה אני חולם שיצא, שהוא יצא עם בית לוינשטיין? מתי אני עולה על האופנה עוד פעם? הרב, אי אפשר להסביר לך מה זה האנדרנלין של אופנוע. אני אסביר לך מה זה זה. זה מלאך המוות ששורק לך באוזן. אתם יודעים כמה מקרים אני כבר ראיתי בזמן האחרון בבתי אבלים של בחורים צעירים שנהרגו באופנועים? רק בשנה הזאת לפחות 10. אני אומר לכם, השנה הזאת לפחות 10. בשכונה שלי. הנה, מכירים. בניין לידי. מסכן. דלת מולי, בן דוד שלו. עף מהאופנוע, מסכן, חצי מהגולגולות עפה לו. דברים הזויים. בוא אליי, תעצור! ויש כאלה, אני רואה אותם. איך לא, איך לא. פותח את הרמזור, פותח את ידיך ומשביע. לוקח גלגל אחד איזה 200 מטר, אני מסתכל, השם שמור עליו, זה הבן שלך. הלב שלי נקרא, אני אומר לך מה נקרא. מסכנה אימא שלו. בואי נה, לפחות אם לא למען עצמך, נעל אבא שלך, לא למען עצמך, למען אימא שלך. מסכנה בבית נקרעת. איך ההורים יכולים לישון בלילה? אבל ככלב שב על כאוקן כסיל שונה ביבלתו, ילך עוד פעם על האופנוע. והוא עוד פעם ישתה וייסע עם אותו, יגיד לך, בואי נה, הפעם זה לא יקרה לי, אני אומר לך, באמא שלי, הפעם אני נוהג, חבל לך על הזמן. והפצצה עוד פעם לא מאחרת להגיע. ואתה חושב שבפעם השלישית הוא ילמד? מבטיח לכם כבר בפעם המאה לא. למה? חכמים המה להערה ולטיב לא ידע, הוא לא יודע להשתמש עם השכל שלו בכיוון הטוב. אתה יודע למה? כי בבית ספר אף אחד לא לימד אותו איך הולכים בכיוון הטוב.